לאן אתה נוסע, מורדי? אני נוסע למשתלה, להתחיל גינה חדשה. ככה סתם נוסע? לא, מה פתאום. יש לי את כל הטיפים שאתם צריכים. לפני שאתם יוצאים למשתלה, מה אתם צריכים להכין איתכם כדי לבוא מפוקסים, ממוקדים, ושהדברים ייצאו טוב? בואו נתחיל. חבל לעשות את הדברים בצורה ספונטנית סתם. לבוא לקחת הציץ אחד, ואחרי שבועיים עוד הציץ, ובגודל קטן ובגודל גדול, או בכלל בגינה, לשתול איזה עץ ראשון כי בא לכם פתאום, ואז אחרי זה נגלה שהדברים שלקחתם הם לא מתאימים למקום. העציץ ששקלתם הוא לא תואם. בקיצור, מה שאני אומר זה, תבואו, חצי דקה, שבו איתנו, נתכנן מה אתם רוצים בגדול. את הביצוע אפשר אם רוצים לעשות בשלבים. המשתלה היא לא מקום לטיפול זוגי, ולכן שבו רגע עם עצמכם בבית ותנסו לקבל החלטה משותפת מה אתם רוצים שיצא מהסיפור הזה. לא איך זה ייראה, אלא מה הצורך שלכם. לצורך העניין, אתם גרים בדירה עם מרפסת ואתם רוצים להתחיל לתכנן גינה. אפשר לקחת את הגינה הזאת למטרות הסתרה. מולכם גר מישהו, אתם לא רוצים שהוא יישב לכם בתוך המרפסת. זה גישה אחרת לגמרי, בחירת הכלים, סוג הצמחים וכו' וכו'. לעומת אם בא לכם לתת טאץ' ירוק עם כמה הציצים. תנסו להגיע להחלטה משותפת לפני שאתם מגיעים אלינו, זה יכול לחסוך לכולנו זמן ולהיות הרבה יותר ממוקדים. כשתגיעו אלינו עם התוצאה של ההחלטה שלכם, מה הצורך שלכם, לנו יהיה הרבה יותר קל כאן במשתלה להכווין אתכם במדויק למה שאתם צריכים כבר. ואחרי שאתם מביאים את הרצון, אנחנו נביא את הפתרון לדבר. עוד דבר שהוא מאוד מאוד חשוב לנו, ואתם צריכים להקדיש לו טיפ טיפה זמן אצלכם בבית לפני שאתם באים, להבין איפה הולכים להיות ממוקמים הצמחים מבחינת שמש וצל. התוצאה לפעמים באים, אנשים אומרים לנו, מדרום, מצפון, ממזרח, לפעמים בבניינים זה לא רלוונטי. יכול להיות שהגינה שלכם מדרומית, אבל יש לכם מדרום בניין ענק שיוצר צל. תנסו להבין כמה שעות ביום, פחות או יותר, ובאיזה שעות הדברים, הצמחים הולכים לעמוד. מה זה משנה באיזה שעות השמש? יפה מאוד. גם באיזה שעות השמש נמצאת וגם כמה, זה מאוד קריטי. כי אם השמש נמצאת רק 3-4 שעות ביום, אבל זה נמצא בין 12 ל-4, מבחינתנו זה שמש מלאה ולקרוטון הזה כנראה יהיה קשה מדי. אבל אם יש לכם הרבה אור ובלי שמש ישירה, אז עדנית כזאת יפה יכולה להתאים לכם בדיוק. ואם אנחנו מדברים על כל היום שמש, אנחנו בכלל נצא איתכם החוצה ונבחר צמחים שמתאימים לבחוץ לשמש. לכן, להבין לפני כן כמה שעות ביום שמש פיזית יש על הצמח, זה לא מעניין אותי אם ליד זה יש שמש, אם לצורך העניין הבית מצל על זה, אבל מפה מתחיל שמש וכאן יש צל כל היום, אני חייב לדעת את זה, כדי שהדברים באמת יצליחו אצלכם בבית. אז אמרתם שיש לכם, נגיד, צל בבית, והפיקוס אודרי המהמם הזה ממש בא לכם. יאללה, בואו נשתול אותו בתוך כלי. חברים, בחירת הכלים היא מאוד חשובה. תדעו מראש מה גודל שאתם מוכנים לתת במרפסת שלכם בגינה לכלי. הכלי הוא הבסיס לאיזה צמח נבחר, באיזה גודל נבחר אותו וכו'. אתם הרבה פעמים מגיעים אלינו למשתלה, רוצים צמחים גדולים, אבל מוכנים לתת להם כלים קטנים, וזה לא יעבוד, בטח לא לטווח רחוק. יכול להיות שאני יכול לבחור את הפיקוס הזה שישב כאן עכשיו פנימה, והוא יושב פנימה, אני יכול לשתול אותו. בטווח הרחוק הוא יסבול פה בפנים. ולכן אנחנו לא ניתן לכם לעשות את זה, ואתם תצטרכו לחזור הביתה ולמדוד האם בנישה נכנס הכלי וכו'. תדעו, אם אתם משתמשים בכלים, תבואו אלינו עם ידיעה מה אתם מוכנים ויכולים לתת מבחינת גודל הכלי, כדי שנוכל לבחור לכם את הכלי הנכון ולהתאים לו את הצמח הנכון. אנחנו במשתלת מרמשטיין מאמינים שהגינה צריכה לעבוד אצלכם ולא אתם אצל הגינה, ולכן אנחנו יותר ממליצים להשתמש במחשבי השקיה, גם במרפסות ובטח בטח בגינות, מכמה סיבות. העיקרית שביניהם, שבסוף מחשב עובד כמו מחשב. הוא לא מפספס אף פעם, לא את הזמן ולא את היום. קבענו לו כך וכך, אחרי כך וכך ימים, כך וכך שעות שהוא יעבוד, הצמחים יקבלו באופן עקבי את אותם פעולות מים, את אותה כמות השקיה לאורך אותו זמן, באותו זמן ביום. הם מתרגלים לזה, אוהבים את זה, מתפתחים לפי זה, וכל משחק הכי קטן שתעשו עם הדברים האלה יגרום להם אחרי זה נזק. לכן מחשב השקיה יחד עם טפטפות, אפשר לשחק עם הכמויות משתנות בין הצמחים, ולכן אתם יכולים אפילו לוותר לדעתנו על חלק מהכמות של הצמחים שאתם רוצים, ובתנאי שתכניסו מחשב השקיה לתוך הגינה המרפסת שלכם. החלטתם שאתם הולכים על מחשב השקיה, צלמו לנו את נקודת חיבור המים, כדי שנדע מאיפה אנחנו מתחילים, מה המקור שלנו, כדי שנוכל באמת להוציא אתכם מפה בלי צורך לחזור לכאן עוד פעם עם כל החיבורים המתאימים. לכם נשאר לשבת, לרשום את הטיפים הקטנים האלה, להגיע למסקנות, לקבל את ההחלטות, לבוא אלינו מסודרים מאורגנים עם כל מה שביקשנו, תאמינו לנו, זה יהיה גם כיף, אבל בעיקר מאוד יעיל ואפקטיבי.